כי זה רוחו של בני גנץ. אני מביא סעיף הסתייגות. לעומת זאת מיקי אמור להפר את ההסכם הקואליציוני ולהצביע בעד. שפע, אני מביא סעיף הסתייגות המופיע בתוך ההסכם הקואליציוני, הוא מבקש מכם להצביע עליו. מי בעד הרוויזיה? תסביר לו מה זה נשבע על מה שנקיים, מה שכתוב בתורה שם בתחילת נדורי. מי בעד הרוויזיה של חבר הכנסת טיבי? 1, 2, 3. מי מתנגד לרוויזיה של חבר הכנסת טיבי? נגד. הילה נרדמה. סעיף 3. מי בעד תחילתו של, כן, כמו שהקריאה היועצת המשפטית של הוועדה, מי בעד? בעד, בעד. מי נגד? שני מתנגדים. 3 מתנגדים. הסעיף אושר. רוויזיה. סתם. הוא משך את הרוויזיה. החוק אושר בוועדה פה אחד כמעט.